ריקוד, ריקוד מספר 3, אגדה יפנית. שימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך, כי עזה כמוות אהבה, רשפיה רשפי אש. שיר השירים. הספרות כמו התנ"ך מדמים את האהבה לאש. אין קיום לעולם בלי אש, אין קיום לנפש האדם בלי אהבה. האהבה טובה היא ומעדנת, נוסכת רוך, נועם ואושר. אך כשיוצאת היא מגדרה, הרי היא שלהבת קשה, מטריפה ומעבירה על הדעת. בחמש קו צייד, ויצא את ביתו, אל היער צעד, ודרך קשתו. השיר אגדה יפנית שכתב אהוד מנור והלחין אריאל זילבר, הוא שיר על ברבורה, אהובה, שהתאבדה מול עינו של זה שהרג את אהוב ליבה. זו אגדה על כוחה של אהבה, על רוע אקראי שפגש בשני האהובים, ועל כך שמי שמבצע מעשה של רוע, המעשה רודף אחריו ומתהפך עליו. לשיר יש מבצעים רבים, אחד היפים ביותר הוא הביצוע של הגבעתרון. ברבורה לבנה צללה בצילו. ריקוד מספר 3, בבקשה. I'm not.